אין שלא יגביה קולו יותר מן המברך. יש תמיד את המברך ויש את מי שעונה אמן. זה שעונה אמן לא יגביה את הקול יותר מהקול של המברך, שנאמר גדלו להשם איתי ונרוממה שמו יחדיו. יחדיו משמע באותו קול. אמר רבי שמעון בן פזי, מניין שאין המתרגם רשאי להגביה קולו יותר מן הקורא? היה בזמן הגמרא בקריאת התורה, היה הקורא בתורה והיה לידו עומד מתרגם שהוא קורא את התרגום אומקלוס. גם עליו נאמר ההלכה הזו שהמתרגם לא יגביה קולו יותר מן הקורא, שנאמר משה ידבר והאלוהים יעננו בקול, שאין תלמוד לומר בקול. ומה תלמוד לומר בקול? בקולו של משה, אותו רמה של קול, אותו ווליום כמו משה. תניא נמי אחי, אין המתרגם רשאי להגביה קולו יותר מן הקורא. אותו דבר במתרגם, ואם אי אפשר למתרגם להגביה קולו כנגד הקורא, ימאך הקורא קולו ויקרא, שיהיה הקורא והמתרגם קולם שווה. מספרת הגמרא מעשה. רבי זרה חלש, היה מורה שקראו לו רבי זרה והיה לו שם נוסף. מה השם הנוסף? חריך שקה. אז אנחנו נספר, כיוון שנזכר פה בגמרא בשתי השמות, אנחנו נספר למה קראו לו חריך שקה. ואותה רבי זרה נהיה חולה על לגבי רבי אבאו. אז רבי אבאו עשה ביקור חולים, הלך לבקר את רבי זרה. קביל עלה, אז הוא קיבל קבלה. אם מטפח קטינה חריך שקה, אם רבי זרה שקרוי חריך שקה יתרפא, אבידנה יומה טבה לרבנן. אז אני אעשה סעודה לכל החכמים. כי בעצם זה גם סגולה גדולה, אומרים על דרך הדרוש, בפסוק סעדני ויבשע, שהאדם מקבל על עצמו לעשות סעודה אם הוא מתרפא, אז זה סגולה להתרפות. אז הוא גם קיבל על עצמו שאם רבי זרע... סיפרתי שהמורה בשם רמי ברחמה בא לבקר את רבי זרע. אז הוא קיבל על עצמו שאם רבי זרע מתרפא, אז עושה סעודה לכל החכמים. ובאמת, הסגולה הזו עבדה. רבי זרע שהיה במצב מאוד קשה, התפח, התרפא. מה הסיפור של רבי זרע? למה הוא נהיה חולה? ולמה קראו לו חריך שקה? אז המעשה שהיה כך היה, המעשה הזה נמצא במסכת בבא מציעא, שהגמרא מספרת שרבי זרע רצה לבדוק אם שולט בו אור של גיהנום או לא שולט בו אור של גיהנום. איך עשה בדיקה? הוא אמר ככה, הוא כל יום נכנס לתוך תנור. התנור הרי זה אחד מ-60 מאור של גיהנום. האש של גיהנום היא פי 60 מהאש של העולם הזה. אז הוא כל יום נכנס לתנור וישב בתוך התנור. הוא אמר, אם האש של התנור לא שולט בי, כמו שהאש פה לא שולטת בי, ככה האש בגיהנום לא שולטת, זה פי 60. אבל אם האש פה שולטת, על אחת כמה וכמה האש של גיהנום. וכך היה כל יום נכנס לתנור ועושה את הבדיקה הזו, לראות אם נשרף או לא נשרף. יום אחד, הוא מצד עצמו באמת היה צדיק גמור. לא היה אמור לשלוט בו אש של גיהנום כלל וכלל. אבל מה קרה? שלט בו עין הרע. למה? כל הישיבה איפה שהוא למד, החכמים, התחילו לדבר. אתם יודעים מי זה רבי זרע? כל יום יושב בתנור ולא נשרף. ולמה יושב בתנור ולא נשרף? כי הוא עשה סימן. אם אני כל כך צדיק שגיהנום לא שולט, גם האש פה לא תשלוט. אמרו, מה יש כזה אדם בדורנו שאש לא שולטת בו? עשו לו עין הרע. מחמת העין הרע
אותו יום נכנס לתנור ונשרפו לו הרגליים. רק נכנס עם הרגליים, עוד לא נכנס הגוף, נשרפו לו הרגליים. ואז מאותו יום הוא נקרא חריך שקה. השוקיים שלו היו שחורות משרפה. ובחמת זה נהיה חולה. לא, זה מרוקווה. זה עוד סיפור. הסיפור של מרוקווה זה קשור לפרשת השבוע. וטוב שאתה מזכיר את זה. כתוב שתמר, והיא מוצאת, שהיא לא רצתה להלבין את פניו של יהודה, ואמרה לו, הקרנה למי הסימן, הקרנה. אומרים חז"ל, בשם רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ויהיה בפני חברו ברבים. והמעשה של מרוקווה היה ככה. מרוקווה ואשתו היו כל פעם שמים לעני איזה מאכלים ליד הדלת, או איזה מעטפה מתחת לדלת. ככה באופן שלא יתבייש, שיקבל את זה צדקה בסתר, מתן בסתר יכפה אף, בסתר משני הצדדים, שגם העני לא יודע שהוא מקבל. לא רק, וגם הנותן, לא, גם הנותן לא יודע מתי הוא מקבל, איך הוא מקבל. נותן לו את זה ככה בהסתר פנים גמור. זה צדקה הכי מעולה. אז כל פעם מרוקווה שם את האוכלים או את המעות ליד הדלת. יום אחד העני הזה אמר, הסתכל בשעון, כמה בערך באיזה שעה מרוקווה מגיע, ברר לו מגיע כל יום שישי בשעה 5 בבוקר. עוד לפני תפילת הנץ שם לו את המעטפה מתחת לדלת. אמר, הפעם אני יעמוד מאחורי הדלת ואני אתחבא לו. ברגע שאני רואה שהוא שם משהו ליד הדלת, אני קפוץ יראה מזה. מרוקווה היה אדם מאוד מאוד חשוב. לכן קראו לו מרוקווה. ואילו היה אני יודע שהוא המורה הקדוש הזה בא לו ליד הדלת, היה אני הזה מתבייש לגמרי. מרוקווה שם את הדברים ליד הדלת, ואז אני פותח את הדלת, ומרוקווה יודע שאם הוא יראה אותו אז הוא יתבייש כל ימי חייו וילבנו פניו. מה הוא עשה? הוא ברח, וכדי שהוא לא יתפוס אותו הוא אמר, אף אחד לא יעלה בדעתו שאני נכנס לתנור. אז נכנס לתנור. כן, הוא ואשתו נכנסו לתנור, אמת. הוא ואשתו נכנסו לתנור. היא הייתה מביאה אוכל מוכן, הוא מביא כסף. היא מביאה את האוכל המוכן, והוא מכניס את המעטפה מתחת לדלת. אז מה עשה? אז מרוקווה נשרפו לו השוקיים. אבל איך מרוקווה סיכן את עצמו להיכנס לתנור? מוטב לו לאדם, כמו לומדים את זה מתמר. למד מרוקווה מתמר. כמו שתמר לא רצתה בשום אופן שיהודה יולבנו פניו, אלא אמרה לו, הקרנה, אם יכיר, יודע, הנה מה טוב, אם לא יודע, כי לא רוצה לבייש את עצמו, היא מוכנה להישרף. העיקר שלא יולבנו פניו של יהודה. מכאן אנחנו למדים לנו עצמנו. שהלבנת פנים זה בחינת רציחה, וזה בחינת ג' עבירות, ולכן נוח לו לאדם שיפול לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. וזה הסיפור עם מרוקווה. הסיפור עם מרוקווה שונה מהסיפור מרב זרע. מרוקווה עשה את זה כדי שלא ילבנו פניו של עני. ולמה רבי זרע ישב בתנור? כדי שלא שולט באור של גיהנום. ויש עוד אמורה, יש עוד אמורה שישב בתנור, יש עוד אמורה בסוף מסכת קידושין, שנכשל. מה היה המעשה? מעשה שהיה כך היה. הוא גם ישב בתנור, אבל זה מעשה שלישי. שלושה יש בש"ס ישבו בתנור. המעשה השלישי היה ככה. הגמרא מספרת בסוף מסכת קידושין, הגמרא מדברת שמה על הניסיון הגדול שיש לאדם בימי חייו בענייני עריות. אז שם יש סוגיה שלמה על זה. והגמרא מספרת מעשה ככה. היה איזה אמורא קדוש מאוד וצדיק שהיה פורש מאשתו.
אינני יודע את הסיבה למה היה פורש מאשתו, אבל היה פורש מאשתו. היא, כשהייתה שואלת אותו מפני מה הוא פורש ממנה, אז היא אמרה, אז הוא אמר לה שכבר אין לו את ה, אין לו את הכוח, אין לו כוח גברא, זהו. הוא כבר, איך אומרים, באדוני זקן. טוב. אבל יום מן הימים היא רואה שאחרי התפילה, הוא אומר את החנון, התפלל באותו יום ביחיד, ויושב ונופל על פניו, ומה התפילה שהוא מתפלל? רחמן ויצילני מיצר הרע. זאת אומרת, אם הוא מתפלל על היצר הרע, סימן שהוא לא נקי לגמרי. אז מה היא עשתה? היא הלכה והתחפשה לאחת שקראו לה, ככה היו קוראים לה, בעיר הזה שאיפה שהם היו גרים, היו קוראים לה, נדמה לי, השם שלה היה חירייה. כך קראו לה, חירייה. והיא הייתה הפרוצה של העיר. אז היא, האישה הזו, אשתו של המורה הקדוש הזה, שכעת אנחנו לא זוכרים את שמו, אני אשמח מאוד אם מישהו יגיד לי את שמו. חיה בראשי. תודה רבה לרב אלקיים. חיה בראשי, סוף קידושין. אז חיה בראשי, אז הוא לא ידע שזה אשתו, והיא התחפשה לאותה חירייה זונה. חרותה. אז יופי, יש לנו גם את השם שלו, שהוא המורה קדוש, וגם את השם של ההפך הקדושה. אז חרותה הזו, באה אשתו של אותו חיה בראשי, ואומרת לו, תשמע, אני חרותה, אני בתקופה האחרונה הייתי מחוץ לעיר. עכשיו הגעתי לכמה שעות, יש לך הזדמנות. הזדמנות פז. הזדמנות פז. כן, אז כמו שתמר עשתה בפרשת השבוע, אז ככה גם היא עשתה, אשתו של חיה בראשי, התחפשה והחשבה לזונה. אז טוב, אבל הוא התפתה. וזה מבחינתו זה נפילה עצומה, התפתה לדבר כזה, אוי ואבוי. היא אמרה לו גם, תקטוף לי משהו מהעץ לפני כן. זה אותה בחינה כמו בתמר שנתנה לו את המקל ואת החותמת ואת הפתילים. אז אותה בחינה הייתה גם בחייה בראשי. כשהוא חוזר הביתה אחרי המעשה הזה, הוא לא יודע שזה אשתו. הוא חושב כמובן שהוא נכשל. אז מה הוא עשה? אמר, כפרת אבונות. לחפר על אבונות מותר גם לשבת בתוך תנור. זה אומר בשו"ת חוות יאיר, שבאדם שרוצה לחפר על עצמו, מותר לו אפילו לעשות איסורים כאלה שיש בהם סכנה, ככה יוצא. הוא ישב בתוך תנור. כן, כן, ייתכן שזה רק אנשים גדולים. בן אדם רגיל ש... זה גם סכנה. כן, כן, לא, לא. אז ודאי, אסור לעשות שום איסורים. תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. אז חייה בראשים נכנס לתנור. הוא עשה כביכול את העבירה. זאת הייתה אשתו. אז זה בחינה שרצה לאכול בשר חזיר, ומה הוא לקח בסוף? בשר טלה. אבל הוא לא ידע, הוא חשב שזה באמת הייתה חרותה. אז הוא ישב בתנור. ואז מה? אז באה אשתו, אומרת לו, תשמע, זה אני הייתי אני. בכלל לא נכשלת. עשית מצווה. אתה פשוט כל הזמן אומר שאין לך כוח, אין לך כוח. ראיתי שהתפללת רחמן ויצילני מעץ הרע. אז אמרתי, עד רבה, שיעשה מצווה ועונתה לא יגרע. אז עד רבה, הוא עשה מצווה ולא עבירה. אז הוא מיד יצא מהתנור, הראתה לו את הסימנים, והוא הבין. וזה בא לידו בשר חזיר, בא לידו בשר טלה ונתכוון לאכול בשר חזיר. אבל הוא גם כן... כל ימיו היה בתשובה, עד שהוא שחרור שיניו. למה? הוא עומד מתוך תשובה. למה? כי זה בכל זאת, רצה בשר חזיר ויצא בשר טלה. המחשבה. המחשבה. ואפילו שכתוב השם יסלח לה, היא לא ידעה שאביה יפר נדריה. השם יסלח לה. למה? כי היא חשבה לעבור על הנדר. אז ככה גם פה אותו דבר. אז נמצאנו למדים היום שיש שלושה שישבו בתנור בשס הקדוש. יש לנו את רבי זירא שישב בתנור כדי לבדוק שהוא צדיק ולא שולט בו גיהנום. יש לנו את מר עוקבא
שהוא ישב בתנור כדי לא להלבין את פניו של העני, ששם לידו אוכל ליד הדלת, והשלישי זה חייה בראשי. אבו ישב בתנור, נכון, ואמר מי שעושה את זה ראוי לו לשבת בזה. אז יש לנו ארבעה, יפה. אז יש לנו את חייה בראשי, מי זה הרביעי, איך קראו לו? נו, מי זה הרביעי? לא, ציציות זה עוד מעשה, אנחנו מדברים על מעשים עם תנורים. אז יש לנו רבי צדוק גם, שהוא מה? היה רוכל והיה יושב בתנור, נמצא ארבעה ישבו בתנור. אז אליהו הנביא הביא לו הרבה כסף. כן, אז יש לנו ארבעה מוראים קדושים שישבו בתנור. אמרו, בגלל שאני ככה צריך לעבוד בכזאת עבודה. כן, יש לנו ארבעה שישבו בתנור. רבי זעירא, כשהוא ישב בתנור, הוא נהיה מאוד חולה. כדי שנגמור את הקטע הזה, את הסיפור לפחות של עין יעקב. אז מה, מי בא לבקר אותו? רבי אבאו. ורבי אבאו קביל עליה, אם יתפח קטינה חריך שקה. אם יתרפא, רבי זעירא, מאותה ישיבה בתנור, אבידנה יומה טבעה לרבנן. מספרת הגמרא, התפח, באמת הוא התרפא וחזר להיות בריא. עבה צעודתה לכולו רבנן, עשו סעודת הודיה, איזה יופי, רבי זעירא התרפא. כן, זה עבד. רב כהנא, המורה הרביעי זה רב כהנא. רב כהנא עם האמא טרוניתא. אז יש לנו, אז כן, אז כמה יש לנו? יש לנו את רבי זעירא, את רבי צדוק. רב כהנא זה עוד סיפור? רב כהנא זה עוד סיפור, הוא לא קפץ לתנור, אלא הוא קפץ מהגג. אליהו קיבל אותו. הוא הטרחת אותי לבוא, אמר לו תביא לי כסף, רבי צדוק. רבי צדוק, אז יפה, אז אמרנו את שמות האמוראים כנדרש. לעזר בן רשבי הוא לא ישב בתנור, הוא רק היה לוקח חלק מהשומן. הוא היה אדם מאוד שמן, רבי אלעזר ורבי שמעון. אתם יודעים, בין רבי אלעזר לרבי שמעון היו עוברים כמה פרים. אז הוא לקח שומן מהבטן והיה מניח. זה משהו אחר. אבל אלה שישבו בתנור, מנינו מהשס ארבעה. שזה רבי זעירא, מר עוקבא, חייא בר אשי ורבי צדוק. ורבי זעירא, כשהוא התרפא מהדבר הזה, חריך שקט, רפא מהדבר הזה, אז עשה רבי אבאו סעודה גדולה. כי מטיל למשרי, כשבאו לפצוע את הלחם, אמר לי לרבי זעירא, אתה הרי בעל הנס. דישרי לנמור, אתה תלך ותחתוך את הלחם. אתה תפרוס את הלחם, אתה תברך המוציא לחם מן הארץ. אתה בא לשמחה, אמר לי, לא סבר למור ליד רבי יוחנן. דאמר בעל הבית בוצע, שמי שמוצע, זה דווקא בעל הבית בעל הסעודה. למה? כי בעל הבית בוצע, בעין יפה הוא בוצע. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. תודה רבה.